למחיר הנלווה לביקורת השיפוטית שלו על היועץ המשפטי לממשלה. והמחיר הנלווה במובן שכל החלשה של היועץ המשפטי לממשלה דרך הביקורת השיפוטית, המחיר שלה עלול להיות הרבה יותר יקר מהרווח של אותה ביקורת. ולכן צריך למצוא את נקודת האיזון. יועץ משפטי שבית המשפט העליון יקבע שהחלטה שלו, חוות הדעת שלו מוטעת, תיפגע, עלולה להיפגע משמעותית גם המעמד הציבורי שלו, אבל מה שיותר חשוב, המעמד שלו מול רשויות השלטון והיכולת שלו מכאן ולהבא לכפות על השלטון לפעול נכון. כן, זה היה השופט בית המשפט העליון מני מזוז. הוא אמר כמה דברים, אני אפשט את זה קצת, איתן. קודם כל, מסתבר שמעמדו של היועץ המשפטי לממשלה חשוב יותר ממעמד הממשלה, זה קודם כל. וגם בעודו מדבר על זה שהיועץ המשפטי לממשלה צריך לשקף לממשלה את החוק, ויש מקרים שבהם מאוד קל שהוא יכול להגיד זה חוקי וזה לא חוקי. יש מקרים שבהם אין שום חוק שאומר שאסור, אבל היועץ חש באינטואיציות שלו, שמשהו לא בסדר, ולא רק זה, לבית המשפט העליון אסור לבקר אותו שיפוטית, בכלי היחיד באמת שאפשר להבין. לא, בעצם מה, הוא אמר שמעמדו של היועץ המשפטי לממשלה יותר חשוב מהצדק. לא, יותר חשוב מהצדק. יותר חשוב ממה שנכון. כי אם אנחנו חס וחלילה נפגע במעמדו של היועץ המשפטי לממשלה, מי מעניין הצדק בכלל? זה מה שחשוב. עכשיו, מה יפה בדברים האלה? זה הדברים שהכי חשובים, כאילו, שאתה שומע בעצם את המוח של השופטים איך עובדים, ולכן, כל מה שאמרנו לפני כן בית המשפט העליון, זה כאילו, אתה יודע, לא צריך להגיד את זה, הם אומרים את זה בעצמם, שהם באמת לא, אין לה שום שיפוט הגיוני. ארי. אני לא האמנתי למקרא אוזניי. לא האמנתי, כאילו, הוא מה? הוא אומר את זה, אבל... הוא משיח לפי תורו. לא, הוא גם אומר בדיוק, זה גם נורא יפה, זה. הוא בעצם אמר, הוא בעצם אמר, בוא נפשט את זה למיקרו, עזבי המקרו, שבא אליי תובע של המשטרה, גם אם הוא לא צודק, אני צריך להעדיף אותו על הנאשם, כי הוא, את מבינה? ופה, זה לא הנאשם היחיד, אלא זה כל המדינה. ולפי האינטואיציה, כמו שאמרת. זה יהיה נושא למחקרים עוד 20-30 שנה. עזבי משיח לפי תומו. אני, סליחה, אני מקווה שהוא לא יגידי לסתום את הפה. היוהרה לומר דבר כזה. אני, דווקא בגלל שהדברים כל כך קיצוניים באמת, כמו שאומר ארי, ועומדים בסתירה מוחלטת לשיעור הראשון בכיתה א' בבית הספר לשפיטה, שאין שיקולים זרים, רק לפי הצדק. דווקא בגלל זה חייב להיות כאן משהו. לא ייתכן שהם מחבקים את שופטי העליון העתידיים. ייתכן. אני רוצה להגיד לך ייתכן. שופטי העליון העתידיים הם מחבקים כבר מהשלב הזה. בטוח פליטת קולמוס, משהו, הבנו לו, חייב להיות. לא שום דבר. לא ייתכן שהוא אמר דבר כזה. כן, איתמר, אנחנו יודעים שהוא אמר את זה, והרבה יותר מזה. היועץ המשפטי עליון על הממשלה, האינטואיציות שלו עליונות על החוק, זה מין סוג של בריאה אלוקית שירדה אלינו משמיים, נמשכה על ידי הקסטה הסגורה הזאת, ואסור, אפילו בתוך הקסטה אסור למתוח עליו ביקור. לא, זה הרבה יותר מזה, כי גם יועץ משפטי לממשלה, זה תלוי מי היועץ המשפטי לממשלה. אם למשל אתה מני מזוז, ויש כתב אישום נגד אריק שרון, שיש לו 3 מיליון דולר בחשבון, אבל צריך להעביר גם את ההתנתקות, צריך, אתה יודעת, לסגור את התיק הזה. ואם אתה אביחי מנדלבליט, ושופכים את דמך מכל הכיוונים, ובעיקר מול הבית שלך, אבל אתה עוד יכול להסתמן כאדם לא מעלית הנכונה, אף אחד משופטי בית המשפט העליון לא יקום ויגיד, יש פה פגיעה בשלטון החוק. לא אכפת להם מאיתנו, הם דיקטטורים אפלים, יכולים להיות שופטים בסדום. כן, אבל אם בא תראי, את בכל...